back hands on the bar at all times, right? Back hands on the bar. Right? Sneel, the Rosh Ahora. מעט אף, אחת, שתיים, אישה. כמו לעוף על המיליון. אבא, אין עלינו. קשה כבר, זהו. וואי, אבא, תראה איזה יפה. וואי, איזה כיף, וואו. אבא, תראה איזה יפה. אימא, לקיקו חייב לעלות. איזה יעלה, נראה לה. איזה מגניב. איזה כיף, אבא. וואו. יבש לי הפה.